Tá. Me chama. Yo. Pula rata tá. Out. Tá que zé. Yo. Yo. בוא נסיע פה מקדימה. לא יודע לכם מי לעקוב. משה, בוא לפה אותי כולם. מה? רגע, אני אפור אותך את השני, חכה. חכה, חכה, אולי יודע אצלי אחר פה. הלו. אני חושב שאני נוגע, אבל אני לא. הלו. יואו! מי זה? מי זה יכול להיות? יאללה. רגע, אני נעשה, אני בוא לפה שרקף פה, בוא. יא וואלה. יאללה. אני במתחם, במגה, אנחנו מסיעים פה את המכוניות. אנחנו מסיעים את המכוניות. אני בא, תפוס לי. שמעת את זה?